לדעתי, אם היו לוקחים את הכסף של הרכבת, את כל המיליארדים שהשקיעו פה ברכבת, והיו משקיעים אותם במפעלים ובתעסוקה לתושבים, הרבה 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 יותר טוב היה לתושבים, לדעתי בכל אופן. וזה לא רק לבית שאן, זה לבית שאן, זה לעפולה, זה לכל הקיבוצים, לכל המושבים. אנשים פה רוצים תעסוקה. וכמו שזה נראה על פניו ברגע זה, עוד לא ראיתי מישהו שבית שאן שהלך ומצא עבודה בחיפה בגלל הרכבת.